אז בוקר טוב חברים, במסגרת שיתוף פעולה שאני עורך עם הדור הרכב של אתר וואלה, הוזמנתי כאן להשקה בינלאומית של ניסן. הם הולכים לחשוף לנו צמד דגמים חשמליים חדשים. הראשון זה ניסן קשקאי אי-פאוור, שזו יותר גרסה היברידית חשמלית, שונה מאוד מכל מה שהכרנו בשוק ההיברידיות, מאוד מיוחדת. היא עדיין לא נמצאת כאן איתנו, היא תהיה במהלך היום. אבל יש לנו פה את הדגם השני, ניסן אריה, רכב פנאי 100% חשמלי, אחד הדגמים החשמליים היותר מעניינים שאמורים להגיע לישראל בקרוב. אגב, כל מי שעוקב אחרי ניסן, אז רק נזכיר שלפני כמה חודשים הם ערכו מסיבת עיתונאים שבה הם פרטו את התוכניות שלהם לשנים הקרובות, שכוללות השקה שלא פחות מ-23 דגמים חשמליים עד סוף העשור הנוכחי, זאת אומרת עד שנת 2030. זה לא אומר שיהיה לנו כאן 23 מכוניות BEV, מה שנקרא 100% חשמליות חדשות, אלא יותר שילוב של כמה מכוניות חשמליות וכמה דגמים היברידים חשמליים. 6 מהם כבר הגיעו כבר השנה לשווקים ראשונים באירופה, 3 מהם אמורים גם להגיע עד סוף השנה לישראל. אבל אתם יודעים, בעידן של משבר השבבים ובעיות המלאי, עד שהם לא יהיו אצלנו בישראל, אז אפשר להגיד שבטוח שהם יגיעו עד סוף השנה. דבר נוסף, בניסן מאוד מאוד מקפידים ומבהירים לנו שלמרות שהם חלק מקבוצת רנו ניסן מיצובישי בשנים האחרונות, הם עדיין מותג יפני, זאת אומרת שחלק מהדגמים שלהם יש להם DNA יפני של תכנון, של עיצוב, של טכנולוגיה. נכון שהקשקאי זה רכב שעוצב, תוכנן ומיוצר באירופה ומשווק בעיקר עבור השוק האירופאי, אבל הם טוענים שיש להם מספיק דגמים יפניים אמיתיים. האריה לדוגמה, למרות שזה רכב גלובלי, הוא בתכנון שלו ובטכנולוגיה שלו יפני. אז לכבוד המאורע הזה ועם כל הדיבור סביב יפן, הם גם הביאו אותנו למלון יפני. אבל זה אמנם נראה כמו יפן, זה מריח כמו יפן, זה מרגיש כמו יפן, אבל אנחנו לא נמצאים ביפן, אלא דווקא במלון יפני בשוודיה. לכבוד האירוע, הם גם ביקשו ממנו המארחים שנתנהג כמו יפנים ונראה יפנים. אז בואו תראו אותי במהדורה יפנית. אז כמו שאתם רואים, הנה אני כאן במהדורה כבר יפנית. קיבלנו קימונו, זה נראה כך, אין פה מישהו שיצלם אותי. כמו שניתן לראות בערך, יש גם כפכפים תואמים. זה סוג של כנפיים. מדובר במלון בריאות. כל האורחים מתבקשים להתלבש כך במהלך השהות במלון. אז אני לא אגיד לכם שאני לא נהנה מזה אפילו, זה קצת משעשע. אפילו אמורים להיות ערומים מלמטה, לא שאני ערום כמובן עד הסוף, בטח לא ב-16 מעלות האלה שפגשו אותנו כאן על הבוקר, אומנם משמש, אבל יחסית מעט קריר. בכל מקרה, אם עד אתמול הייתי חצי תימני, החל מהיום אני כנראה חצי ימני, חצי יפני. במהלך היום אנחנו אמורים לנהוג על הרכבים, היום ומחר. שערו איתי, אני מקווה שיהיה נחמד. בואו נצא לדרך. אז הדגם הראשון שאנחנו מתחילים לנהוג בו זה ניסן קשקאי אי-פאוור. אם תרצו, זאת המכונית הכי חשובה שהולכת להיות באולם הצוגה של ניסן בישראל בתקופה הקרובה. כניסה ראשונה לסגמנט הסיקרוס של הג'יפונים המשפחתיים הקומפקטיים עם דגם היברידי אמיתי. למה אמיתי? משום שהיום הדור השלישי של הקשקאי משווק בארץ בגרסה שאומנם נקראת איזה הייבריד, אבל יש שם מערכת מיילד הייבריד, מה שנקרא מערכת מיקרו היברידית קלה, שבעיקר תורמת לפליטת מזהמים מעט יותר נמוכה ושיפור קל בצריכת הדלק. הקשקאי אי-פאוור מביא איתו כבר חוויה שונה. מדובר כאן ברכב היברידי אמיתי, אבל גם ברכב שמציע חוויית נהיגה חשמלית הכי קרובה לרכב BEV, מה שנקרא 100% חשמלית. המטרה של ניסן כאן היא להציע רכב, או יותר נכון חוויית נהיגה חשמלית לכל אחד. בין אם יש לו חנייה ומקום לעמדת טעינה,
ובין אם אין לו, ובין אם יש לו חרדת טווח נסיעה, ובין אם אין לו. איך הם עושים את זה? באמצעות טכנולוגיה מעט שונה. למעשה מדובר בטכנולוגיה שהם הציגו אותה כבר בניסן נוט בשנת 2016 ביפן, ולראשונה היא מגיעה גם לאירופה. הרעיון שעומד מאחורי הטכנולוגיה הזאת זה מנוע חשמלי שמניע את הגלגלים הקדמיים באופן קבוע, זאת אומרת בכל מהירות, גם במהירויות עירוניות וגם במהירויות גבוהות, ואת החשמל הוא לא מקבל מסוללה גדולה, אלא דווקא מסוללה מאוד קומפקטית, בסך הכל בקיבולת של 2.1 קילוואט שעה, ומי שמספק לה את החשמל זה בכלל מנוע בנזין 1.5 ליטר שמשמש כגנרטור לייצור חשמל. בניסן מבטיחים לנו כאן נהיגה חשמלית מאוד מאוד קרובה לרכב חשמלי אמיתי, נהיגה מאוד מאוד שקטה, מאוד חלקה, אין כאן אפילו תיבת הילוכים שמפריעה באמצע. העיצוב מבחוץ נראה כמעט אותו דבר, עם שינויים קוסמטיים קלים בחזית ולוגו של e-power שמאתר לנו את הרכב מסביב. טוב, אז יצאנו כאן לדרך. כמו שאתם רואים, יש איתי פה את כפיר, שהוא הפך להיות הבן זוג שלי. הבסטי שלי בדיוק. החידוש העיקרי של קשקאי e-power, זה הרכב הראשון שהתחלנו את הנהיגה איתו, זה מגיע מיחידת הכוח ההיברידית שהיא שונה מהמקובל. מה שיש לנו כאן זה מנוע טורבו 4 צילינדרים 1.5 ליטר, שמשודך למנוע חשמלי. זה 4 צילינדרים פחות צילינדר. למה 4 פחות 1? 3. הוא 3 צילינדרים? אני חושב ש4, יכול להיות שאני טועה אז. אני די בטוח 3, אבל בוא נשאיר את זה פתוח. נשאיר את זה פתוח. מה שכן, אין לנו כאן תיבת הילוכים בכלל, מה שאומר שיש לנו כאן העברת כוח יותר ישירה לגלגלים, אבל את כל הכוח שמועבר לגלגלים אנחנו מקבלים מהמנוע החשמלי בלבד. בכל מהירות, בכל דרך, רק המנוע החשמלי מניע את הגלגלים, ההנעה כאן אגב היא קדמית, ויש לנו גם כאן סוללה שהיא קומפקטית, אפילו מאוד קומפקטית, בקיבולת של 2 ומשהו קילוואט שעה. במציאות יש לנו כאן נסיעה שהיא שונה מדגמים היברידים רגילים, יש לנו כאן נסיעה שהיא מאוד מאוד קרובה לתחושה של רכב חשמלי מלא, זאת אומרת כל הזמן אנחנו נוסעים עם הנעה חשמלית, הנהיגה היא הרבה יותר שקטה מהמקובל ברכבים היברידים, הרבה הרבה יותר חלקה, כמו שאמרתי אין תיבת הילוכים כאן שמפריעה באמצע, וגם מה שמיוחד במנוע הזה זה שיש כאן רעש ליניארי של המנוע, זאת אומרת שבניגוד לכל מיני יחידות כוח שיש להם תיבת הילוכים אוטומטית רציפה, ואז שאנחנו מייצים בחוזקה שומעים פתאום איזה רעש מוזר שחודר לתא הנוסעים, כאן רוב הזמן מדובר במכונית שהיא מאוד מאוד שקטה, ותחת האצה חזקה אתם תשמעו את המנוע ככה פועל ברקע. בוא נשמיע להם. שומעים גם את המנוע מתאמץ יותר בהתאם למהירות שאנחנו... היא נותנת, כי אתה מכיר את זה שנותן גז ואתה מרגיש את פתאום ההגה כזה כאילו... קצת נלחם, מה זה אומר? שהאף עולה וכאילו הגלגלים טיפה מאבדים מהאחיזה שלהם, אז היא זזה יפה. אתה אומר שיש לנו פה עסק עם מכונית ספורטיבית? לא רוצה להגזים, אבל 7.5 ל-100 זה יפה, תשמע. 7.9, כן. 7.9 ל-100. זה בסך הכל זריז היום מרוב המשפחתיות שאנחנו מכירים, או מרוב הג'יפונים כמובן. המהירות המרבית עומדת כאן על 170 קמ"ש, וכשמגיעים לסעיף של צריכת הדלק, אז כמו שאמרתי, יש לנו כאן יחידה היברידית שונה מהמקובל, אין לנו פה את נתוני הצריכת הדלק שנגיד ראינו בטויוטה CHR או ביונדאי קונה היברידית, זאת אומרת סביב ה-20 קילומטר לליטר במציאות, אבל מה שאנחנו רואים כאן עד כה במבחן, אנחנו נעים על, יש לנו פה 6.1 ליטר ל-100 קילומטר, זה אומר שאנחנו פחות או יותר באזור ה-16, כנראה 16 ומשהו קילומטר לליטר בממוצע, ובכל מקרה מדובר כאן בשדרוג משמעותי מול הקשקאי הרגיל שאנחנו מכירים מהארץ, עם המערכת של המיילד הייבריד, המיקרו היברידית שלו. מי שירחוש את הרכב הזה, אז שוב תהיה לו חוויית נהיגה הכי קרובה לרכב חשמלי, ומבלי להיות תלוי בטווח נסיעה או בעמדת טעינה.
בסיכומה של נהיגת ההיכרות, ניסן קשקאי אי-פאוור הוא ללא ספק הקרוסובר ההיברידי שמציע לנו חוויית נהיגה שהכי קרובה לרכב BEV, מה שנקרא 100% חשמלי. אם כמובן נשים רגע בצד את גרסאות הפלאג-אין הייבריד שדורשות שימוש בעמדת טעינה כדי לנצל את יכולותיהם החשמליות. הדגם הזה מציע שיפור של עשרות אחוזים בצריכת הדלק מול גרסאות הקשקאי שמוכרות לנו היום בארץ, מציע חוויית נהיגה כמעט חשמלית לחלוטין, מאוד מאוד שקטה, מאוד מפנקת, מאוד חלקה ונטולת ויברציות, פונה לכל מי שרוצה רכב חשמלי ועדיין אין לו אפשרות לחנייה פרטית ושימוש בעמדת טעינה, או שהוא עדיין חושש מחרדת טווח נסיעה, וכאן עם המנוע בנזין שמשמש גנרטור, אין לו למעשה מגבלה של טווח. הדגם צפוי להגיע לארץ כבר בחודשים הקרובים, כנראה באזור הסתיו, אם לא יהיו הפתעות. על מחיר עדיין מוקדם לדבר, אבל ללא ספק הוא יהיה גבוה יותר מגרסאות הקשקאי הרגילות. בכמה? נצטרך עוד קצת להמתין כדי לדעת.